בוא, זה בדיוק פה, איפה שהפוסטר של ההצגה נמצא. בואו, תוכלו להיכנס. זה דירה בשביל אנשים ממה שנקרא תסמונת האספרגר, שכמו שאמרתי זה פשוט אומר שאנחנו לא קולטים את הסימני חברה כמו שאנשים אחרים קולטים. ואני רציתי לעבור לפה בגלל שאני רציתי לקחת צעד בלהיות יותר עצמאי. לפני זה איפה גרת? אצל ההורים שלי. שהוא בדירה שצריך לנקות ולבשל ולהתמודד עם קניות וכל מה שיש בדירה עצמאית, זה כל כך מקל עליי נפשי שאני יודעת שיש לו אפשרות להיות בעולם אפילו כשיום אחד אנחנו לא נהיה בעולם. אתה אוהב את החדר שלך, בריין? כן, כן, זה קטן אבל זה שלי ואני אוהב את זה, אני יכול לקרוא לזה שלי. יש לו מקום שאף אחד לא לוקח את זה ממנו, הקלה, אי אפשר לתאר את זה. זהו ספר שאני מנסה לכתוב, ואולי יום אחד אני אוציא את זה לאור. זה נקרא "זה לא קל להיות ירוק" מאת בריאן פרידלנד. This book has a little bit of everything in it. קומדיה, דרמה, רומנטיקה, טרגדיה. אני אוהב את החבובות, ואני מאוד מקשר לדמות של קרמט הצפרדע. הוא לא מוותר, והוא גאה במשהו, וזה להיות ירוק. It's not easy being green. It seems you blend in with so many other ordinary things. הרגע הכי מרגש בשבילי זה היה שאני הבנתי שבמקום לנסות לשלב את בריאן לעולם שלנו, אנחנו צריכים ללמוד להיות בעולם שלו. כי אנחנו הרי רק הורים, ואנחנו מנסים ומשתדלים לתת את הטיפולים הנכונים, אבל לא תמיד אנחנו יודעים איזה טיפול ומה לעשות עם ילד מיוחד. הרבה פעמים שמנו את בריאן במצבים, למשל עבודות שלא היו מתאימים לו, ושהיה הרבה אנשים שלא הבינו את העולם של בריאן וכעסו והתנגדו איתו. אז מצאנו עכשיו דרך שקל את המקום אידיאלי עד עכשיו, שזה איפה שהוא עובד עכשיו בכנסת. בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב. זה פשוט כבוד מאוד גדול בשבילי. אני פשוט מרגיש כאילו אני נמצא באיזשהו פרק של הבית הלבן לפעמים. Ooh, the streams are swollen. יש לי כיסא רשמי, מחשב רשמי. מה נשמע בריאן? בסדר, בסדר. זה הסוף שבוע? היה רגוע. אני חושב שאני דיברתי עם ההורים שלי והכל, ואני חושב שאנחנו חשבנו על איזושהי תוכנית שיעזור לי להגיע לפה, להתעורר בבוקר ולהגיע לפה בזמן. ההיכרות הראשונה שלנו בתוך האגף, זה היה מיידי כימיה והתחברות לכל עובדי האגף. קיבלנו אותו בחיבוק חם ואוהב. בהתחלה זה רץ מאוד חלק, עד לקרים שפתאום היינו אומרים איפה בריאן, הוא לא הגיע לעבודה. זה לא שאני לא אוהב את העבודה שלי פה, זה פשוט אני אוהב לישון. קראתי את בריאן לשיחה ושוחחנו ודיברנו ואמרנו איך אפשר באמת כן לעשות מאמץ ומה אפשר לעשות. חשוב לך לשמור על העבודה הזאת. כן, כאילו זה לא, אי אפשר להשיג עבודה יותר טובה מזה, זה הכנסת. זה חלק מההצלחה שלנו, להגיד בן אדם עם מוגבלויות יכול לעבוד ולתת מעצמו, ואפשר מעבר לשאוב ממנו הרבה יותר בכל הנושא של האנגלית שהוא תורם ועוזר בתרגום. הוא מאוד זריז, הוא מאוד מהיר, לפעמים אני מעמיסה עליו חומרים, את זה ככה ואת זה ככה ואת זה ככה, ואני אומרת רגע לעצמי, רגע, אולי תתני לו דבר אחד ושיחזור אלייך, אבל לא. ניסיתי וראיתי שאם אני מונה למעלה מ3-4 פעולות, הוא מבצע את כולם.
אני יודע שאני חלק מאיזושהי מכונה מאוד מאוד גדולה שצריך לפעול היטב. בקטע החברתי הוא מבחינתו מאוד ככה נכנס לחברה, בימי הולדת הוא שותף. בפורים באנו בבוקר ולכל אחת מאיתנו היה משלוח מנות על השולחן. אני לא מתערב בחיים של אנשים אחרים. מנסה פשוט למקד על מה שאני פה לעשות. זה הכל. אני כן עשיתי בגרויות. לך בגרות מלאה? כן. למדתי במכללת הדסה דווקא. מיד אחרי תיכון למדתי את אומנות הבישול. זה מאיפה קיבלתי את התואר הזאתי. עבדתי אצל קייטרינג בארנונה דווקא ל9 חודשים. וכששבועות הגיע פשוט היה יותר מדי לחץ ופשוט אמרתי זהו זה, אני לא יכול להתמודד עם זה יותר. אני אעשה את זה בשביל חברים ומשפחה, אבל באופן מקצועי זה פשוט יותר מדי לחוץ. זה פשוט משמח אותי כשאני רואה שמישהו נהנה ממשהו שאני הכנתי עם שני הידיים שלי. זה יהיה שניצלים על הגריל עם מרינדה של רוטב סויה, דבש, חרדל, קצת שום ומים. בשידור חי מהמטבח ביוסי בן יועזר. אני יכול לטעום את החרדל ואת הרוטב סויה ואפילו את הדבש ששמתי. אני לא תמיד קולט סימני חברה כמו מתי מישהו סרקסטי או ציני או צוחק או משהו. אולי זה למה קשה לי למצוא חברה בימים האלו. אני מרגיש שיש לי כל כך הרבה אהבה בפנים שאני רוצה לתת למישהי. כשאני רואה מישהי שיש לה חבר או מישהי שהתחתנה או מישהי שהיא בהיריון, אני פשוט אומר לעצמי למה זה לא אני? למה אני לא איש המזל הזה שיש לי את המישהי הזאתי? יש לי כל כך הרבה מה לתת, למה אין לי אותה? אני מקווה שיום אחד הוא ימצא איזו בחורה נהדרת שהוא יהיה מאוד מאושר איתה, וילדים ומשפחה. ילדים לא לפני גיל 30 בשבילי. אוקיי. אתה עושה משהו כדי למצוא חברה? אני הולך לחוגים כדי לפגוש אנשים. אני ממשיך לעשות את התיאטרון בבית הלל באוניברסיטה העברית. זה חלק מהסיבה שאני עושה את זה. לא קשה לך להיות במקום שיש בו הרבה אנשים ולחץ ובלגן? זה כן קשה בשבילי, אבל אני תמיד מנסה לשנות את עצמי בדרך חיובית. אחד מהמורים שלי בחיים אמרו לי זה שאם לא יוצאים מאזור הנוחות שלך, אז לעולם לא תדע. אז כל פעם אני מנסה קצת, טיפה לצאת מאזור הנוחות שלי. מה התפקיד שלך במחזמר? יש לי דווקא הרבה תפקידים, אבל התפקיד המרכזי שלי זה דוק. הוא הדמות היחיד שאין לו דעות קדומות במחזמר, והוא מנהל את המכולת שבו האמריקאים מבלים את הזמן שלהם. You make this world lousy! The way we found it, Tom. Get out of here! Honestly, after the first rehearsal, he knew everything. הוא ידע ממש את הכל. יש לו זיכרון. I don't know how it works, but he is amazing. And then when you come to visit, wake up! Is that the only way you get through to you kids? אני יודע שלפעמים אני הייתי יכול להיות קוץ בתחת בחזרות. No. Forgive and forget? Forgive and forget. Good Okay, job. יופי. מזל טוב. Oh, מזל טוב. You did a really good job. אם יש משהו בשנים שאני למדתי לגבי החיים, זה משהו שאני משתמש כמעט בכל תחום בחיים שלי. אימפרוביזציה. שזה משהו, זה כלי מאוד מאוד שימושי, לא רק במשחק ולא רק בבישול ולא רק ביצירה.